אני למדתי בבית המדרש והוסמכתי לרבנות ב-1989. אני איתן שיקלי, בוגר מחזור שלישי של בית מדרש לרבנים. סיימתי את הלימודים בשנת 91. שמי ולרי סטסין, זכיתי להיות הרבה הראשונה שהוסמכה כאן, ובכך נפתחה דרך לעוד נשים רבות. אני הרב ישראל רמן, הוסמכתי לרבנות בשנתר בשנת תשנ"ד. שמי דיאנה וילה, אני הוסמכתי בבית המדרש בשנת תש"ס 2000. כאן צביקה גרץ, בוגר מכון שכטר בית המדרש לרבנים על שם שכטר 2003. קוראים לי יואב אנדי, אני מקיבוץ חנתון, בוגר שכטר בית מדרש לרבנים על שם שכטר שנת תשס"ח. אני הרב מיכאל אבן דוד, מבוגר שכטר, היום רב בקהילת הכרם בכרמיאל. מצאתי מוסד שמלמד את כל, את כל רוחב היריעה הזה של לימודים יהודיים שהיו מרתקים. נהניתי מאוד ללמוד במכון שכטר כי התקבלתי כמו שאני. לא ניסו לדייק אותי או לשנות אותי או לשפוט אותי. יכולתי לשאול כל שאלה וקיבלתי תמיד תשובות טובות, תשובות ענייניות ותשובות שמסתמכות על המקורות. אני חושבת שהחוויה ללמוד במקום שלא שופט אותך ולא מחפש לדייק אותך אלא לקדם אותך היא חוויה מאוד מאוד חשובה. אשתי ילדה אותי במשך קצת זמן ללמוד פה בשכטר והיא צדקה. מה שלמדתי כאן בשכטר אני מקווה לתרום קהילה שלי שאני עובד בה, קהילת יהלומות בשכונת פלמור כאן בירושלים, ושם אני עבדתי כמה שנים כרכז חינוכי, אבל עכשיו אפשר להגיד שאני רב הקהילה, שאני מאוד מאוד משמח לתפקד בתור רב הקהילה שלנו. ובהזדמנות זו אני רוצה לאחל לארני ולחגית שיזכו לאותה הנאה מעבודתם החינוכית, שיחזיקו מעמד במעשיהם החינוכיים כרבנים או כמחנכים, זה מביא הרבה מאוד סיפוק. אני מאחלת למנהיגי המכון להמשיך ולהגשים את החזון ולהצליח. אני מאחל ומברך את ארני וחגית שמוסמכים לרבנות, אני בטוח שיהיו רבנים מוצלחים מאוד, הן מבחינת האישיות והן מבחינת הידע הרחב שיש להם. לעמיתים החדשים, מזל טוב, ברוכים הבאים לעבודה בשטח. אנחנו זקוקים לכם, ציפינו לכם, שמחים מאוד שאתם מצטרפים לעבודה שלנו בארץ ובעולם בכלל, ובכל מה שאנחנו החברים הוותיקים בכנסת הרבנים יכולים לעזור, נשמח לעזור. יאללה, לעבודה.
אני רוצה גם לאחל ברכות לחגית ולארני על ההסמכה שהם מקבלים היום, ואני מאוד מאוד גאה להיות חלק מהבוגרים והמוסמכים של המוסד המכובד שלנו. מזל טוב, ארני וחגית, אני בטוחה שתוכלו לתרום הרבה לתנועה המסורתית בישראל. מוסר ברכות, מזל טוב, כיום אני מנכ"ל מסורתי עולמי ומרכז עולמי ומוסר אושר ואושר לרגל החג המיוחד, ברכות והודעות מעתה ועד עולם. ואני מאחל עוד שנים רבות למוסד ולבית מדרש לרבנים, ומקווה שעם המון המון הצלחה והמון הסמכה של בוגרים ובוגרות, ונשמח לראות את כולכם בחנתון. מזל טוב לבית המדרש לרבנים על שם שכטר לחגיגות 25 שנה. תודה על הזכות להיות חלק ממורשת זו, ומזל טוב לכולנו. עלו והצליחו, מזל טוב, שנשאר כוחכם על הלימוד הקשה, וברוכים הבאים לרבנות. בהצלחה לכולם.